ברגע שהתחילה המלחמה, אני יכולה להגיד על עצמי, הייתי מול החדשות בוכה, ואני אומרת, אני לא יכולה להיות מול החדשות יותר, אני חייבת להגיע ולראות איך אנחנו יכולים לקחת את מה שיש לנו כאן ולהשתמש בו. אני זוכרת ביום שבת ב-11 בבוקר שהבנו שהאירוע אחר וכולם היו כבר בטלוויזיה וקיבלו את הסרטונים והבינו חדירת מחבלים וכולי. הסתכלתי על כולם ככה מבחוץ, אמרתי, טוב, אין סיכוי שאני יושבת ופסיבית ורק מקבלת מידע, וממש קמתי והלכתי לחמ"ל. הבנו כמה חשוב לצאת מהבית עם הילדים, לא להישאב לחדשות וכל היום למה שקורה, והעברור הזה עשה טוב מאוד לכולם. ברגע שאפשר, ההנחיות כבר אפשרו לנו להתחיל עם פעילויות, אז הצוות כבר היה ממש נלהב ויזם, והתחלנו באמת בפעילויות לבלתי פורמליות, גם לילדי המפונים, גם לילדי ירוחם. פתחנו פה קבוצות, רובוטיקה ומייקרים, והיה ביקוש מטורף, כאילו כל פעם שפתחנו רישום תוך 20 דקות הוא התמלא. בעיניי המהות של איך לשמור על שגרה בריאה, לנסות לעשות. אני חושב שמה שאנחנו עושים כאן בחווה, בכלל בעולם החינוך, כל מי שעושה דברים כרגע שהם חיובים והכל, זה ממש נראה משהו שבונה את הזמן שאחרי שהוא הכרחי לנו. עשינו פה סבב כזה לצוות, עשינו ארוחת בוקר לפני כמה ימים, וביקשנו מכל אחד להגיד מה מחזק אותו, ואני יכול להגיד שרוב מוחלט של העובדים אמרו ההצמדות לשגרה. עצם זה שאנחנו דואגים לילדים, מוציא אותנו מהשקיעה הזו, ואיכשהו גורם לנו פתאום לתפקד יותר. זה סתם, זה הדברים הכי פשוטים של להתקלח ולצאת החוצה ולהתלבש, אז כי אני צריך לפגוש אנשים, אז אנחנו, ופתאום מוסיף, ואפילו להזיז את עצמך קצת, לעשות ספורט, לאכול. כבר בשבוע השני של המלחמה חזרנו לפעילות בהתחלה מצומצמת, אבל עם הזמן הלכנו והתרחבנו, היום אנחנו כבר עובדים כמעט במתכונת מלאה. אין לנו את הפריבילגיה להשתבלל. יש לנו מחויבות לתלמידים שלנו. אני חושב שאנחנו לפעמים מבלבלים בין חוסן להיות חזק ולא להראות חולשה. לא, אפשר לבכות, אפשר להישבר, אפשר גם להיות בבאסה, זה בסדר, זה חלק מהעניין, אבל בסוף לקום ולהמשיך לפעול. שגרה רגילה, שכמובן השבויים והחטופים יחזרו והפצועים יחלימו, ושנצליח ליצור איזושהי שגרה שתרפא את כולנו, ייקח זמן, אבל שנתחיל את הדרך לשם. ואנחנו רואים מה קרה בעם שלנו לפני ומה עכשיו קורה. בואו נזכור את הדברים האלו, נחזק, נשמר את זה, ואינשאללה שזה יהיה מאחורינו עם כמה שפחות אבדות, בעזרת השם. גאה בכם, מעריך מאוד ומצדיע.